יום אחד, ילדה קטנה בשם אגם החליטה ללכת ליער. היער היה ירוק, עם עצים גדולים ודשא רך. אגם לקחה איתה סל קטן לאסוף פירות יער. אני אלך ליער ואמצא הרבה פירות יער, היא אמרה, ורצה בשמחה. היער היה שקט. פתאום אגם שמעה רעש קל. היא עצרה וראתה ארנב קטן. הארנב היה פרוותי ורך, עם אוזניים ארוכות וזנב שמח. שלום, ארנב, אמרה אגם. הארנב הסתכל עליה ואמר, שלום, לאן את הולכת? אני הולכת ליער לאסוף פירות יער. מה אתה עושה? שאלה אגם. אני רץ ביער ומשחק. כל כך כיף כאן, ענה הארנב. אגם מחייכת. גם אני רוצה לשחק, היא אמרה, אבל הארנב כבר רץ ביער, קפץ מעל שלוליות ושיחק. אגם רצה אחריו. הם רצו ביער, צחקו ושיחקו בתופסת. אחר כך הם עצרו ושמעו רעש מברושים. זה היה שועל. השועל היה אדום ועם זנב ארוך. הוא יצא מהשיחים והביט באגם ובארנב. מה אתם עושים כאן? שאל השועל. אנחנו משחקים, ענתה אגם. ומה אתה עושה? אני מחפש פירות יער, אמר השועל. אבל לא מצליח למצוא. אתם יכולים לעזור לי, בבקשה. אגם והארנב החליטו לעזור לשועל. הם הלכו ביער ומצאו הרבה פירות יער מתוקים. השלושה התיישבו והחלו לאכול אותם. הפירות היו טעימים מאוד. אחרי שהם סיימו לאכול, אמר השועל. תודה חברים, היה כיף איתכם, ואני יודעת שאם כולם חברים, אז היער נהיה עוד יותר יפה. הארנב קפץ משמחה. כן, כן, ביער ובחיים, הדבר הכי חשוב זה להיות חברים. פתאום הם שמעו רעש חזק וראו את הדובון הקטן מתקרב עליהם. הוא היה גדול, פרוותי וקצת מצחיק. שלום חברים, אמר הדובון הקטן. אני דובון קטן. מה אתם עושים כאן? אנחנו משחקים ואוספים פירות יער. ענתה אגם. הדובון הקטן ישב על הדשא ואמר בהרהור. אני אוהב פירות יער, אבל אני אוהב יותר למצוא דבש. תעזרו לי למצוא דבש? כמובן, נעזור, אמרה אגם בשמחה. הם הלכו לחפש דבש. השועל היה מאוד חכם, והיא הציעה היכן אפשר למצוא עץ ישן עם כוורת. הארנב קיפץ סביב, והדובון הקטן הלך אחריהם בשמחה. בסופו של דבר הם מצאו את העץ, והדובון הקטן התחיל לאכול דבש בשמחה. אוי, זה טעים, אמר הדובון הקטן, מלקק את ידיו. תודה חברים, אני כל כך שמח, הוא הוסיף. אגם, הארנב והשועל חייכו. הם הבינו שהמתנה האמיתית היא כאשר כולם עוזרים אחד לשני ויכולים ליהנות ביחד. כשהשמש התחילה לשקוע, אגם התכוננה לחזור הביתה. הסל שלה היה מלא בפירות יער, והיא הרגישה כל כך שמחה על כל החברים הטובים שפגשה ביער. תודה, יער, אמרה אגם, והיא הבינה שהחברות היא הנס הגדול ביותר ביער. והיער הוא מקום שבו נסות קורות כל יום.